חם, אלכוהול מזויף. הגענו לחתונה של בר ולינוי, יצאנו לבדוק מה אנשים באמת חושבים עליהם. חברים, ספרו לי קצת על בר. אם יש משהו להגיד לזכותו, תמיד שצריך אותו, הוא לא שם. הוא לא מזיק, כאילו. כמה אתם מדרגות אותו מ-1 עד 10? שתיים. על הפנים של בן אדם. אנחנו מדברים עליו, והפרצוף שלי קצת נגעל. בכלל כאילו משהו יותר, איזה מישהו יותר גבוה קצת, כאילו. זכתה. סתם לא, בלי צחוק, הוא חרא של בן אדם. אז מה אתם בעצם חושבות על לינוי? ילדה חרא. יכלה, יתת יותר. לינוי תמיד שהייתי צריכה אותה, היא חד משמעית לא הייתה שם בשבילי. בחורה טובה שעשתה טעות. ספרת עליה רק דברים רעים, אני לא יודע. מה אתם חושבים פה על החתונה? זה בטח חתונה, חם למות פה. יש פה המון מבוגרים מהבית כנסת. היא חמודה והכל, אבל כאילו, לא יודעת, הביאה אותנו למקום עבד עכשיו, שישי, צהריים, חם. כאילו, לא החתונה הכי יפה שראיתי. גועל נפש, וככה גם חם, אלכוהול מזויף. הרבה פרצופים, כאילו לא אנשים יפים. לא יודע, מרגיש לי מסיבת טבע של מלא נאוריים. אוכל לו משהו חם, די-ג'יי, לא יודעת, לא אהבתי. חברים, אין למה לצפות. עם האוכל זוועה. מי שעוד בדרך תעצרו.